זה עלים של שום, כל העלים האלה שהם קצת רכים, אתם רואים, תיגעו בהם, יש להם איזה משהו מיוחד, הם לא כמו הדגנים. כדאי לקטוף קצת לסלט. כדאי דבר ראשון לקטוף וללעוס אחד. מה זה? יש ממש שום. עדה, את רוצה? עדה לי? תראי לי. את רוצה לקטום בובי? תראי למצלמה, כמו שאומרים, לא לי. כפי קראתי. אדיר. שום קטן. רגע. חבר'ה, יש ממש טעם של שום. זה ממש טעם של שום, זה לא שומר, זה קלח, קלח. הקלח. מאוד טעים, תאספו קצת שומים לארוחה. אורים, מתי הקלח? הקלח באפריל בערך יצאו לו הקרוביות. לסלט. נהיה אני.